הוא יצא מביתו בלילה שחור, אוחז בידו ספר עם אור תיק אפור. יוצא מהעיר, ירח עגול ולבן כאן מאיר, הוא מסביר להשם את ליבו, את כל מה שיש לו אומר לבוראו מתחנן. הוא היה כבר ואין, מבטל את עצמו אל השם, והוא כן מבקש, אבל לא על עצמו, מבקש בכל יום להכיר את בוראו בשבילו. הוא קיים בעולם, לעשות רצונו באופן מושלם מיותם, ומאם ומאב, רק בבורא העולם מאוהב, סס לקרב. נלחם עם אויביו, הרוצים לעודפו מאמונת אלוהיו וחרבו, שלופה בידו תפילתו, כקשת חצף לידו תיק אפור, וספר עם אור אמונה בליבו שהשם יעזור בו יבטח, ולא באדם, לא ימתין למתנות בשר ודם. והוא קם בכל לילה חצות על הארץ יוריד, כנח על דמעות מתפילות ותחינות מהלב, בורא עולם אותו הוא אוהב מתקרב, בימיו לאפר אוחז מעצמו באמת שום דבר, והוא קר נקי מכל תאווה, יש לו שלום, יש לו שלווה, וביום תראה הוא עובד מנקה רחובות, הוא יושב ולומד, הוא נסתר בן אדם לא מוכר, אחד האדם אך לשם הוא יקר, יש לו רק לב אחד לשמיים, חיוך תמידי ואור בעיניים. צדיקים נסתרים, כל עם ישראל, צדיקים נסתרים. יש אחת זקנה שתאריך ימים, גרה בירושלים בטח אלף שנים, כל היום מהלכת בסמטאות, מנשקת את כל הבתי כנסיות, מברכת את כל שנקרא בדרכה, באהבה עצומה, עוד ברכה, עוד ברכה. היה צדיק נסתר בזור תל אביב, הוא היה סנדלר, חייכן ועדיב, הבנאי, החיית ומודד הכבישים, אחי העולם, מלא צדיקים, יש נסתרים ויש גלויים, ואפילו רואים ואינם נראים, והתפילות שלהם טסות לרקיע, ואפילו רצון שלהם משפיע, קדושים, תאורים, מאירים פנים, מתנה משמיים, אין מילים. צדיקים נסתרים זה דבר מצוי, בשבילך זה נסתר, בשבילם זה גלוי, הם חיים מהלכים מסביב, במרכז הארץ ובדרום תל אביב עם קסקט, או נראה כמו דייג, בחיים לא תבין, אבל אל תדאג, הוא איתך, הוא שמח בך, יהפוך עולם ומלואו בשבילך לצדך. ישב ברכבת או ישית לך יד, בדרך אחרת הוא צדיק, אמיתי ונסתר, להשם מהלב כל תפילה הוא שר, מאושר, הוא בוכה בלילות, שהשם יבטל את כל הגזרות, כך הוא שר, ליבו ישר. צדיקי במדרש, כתוב בבירור, כתוב מפורש, שמי שפגש את אליהו הנביא, בוודאי זה דבר טוב לא יביא, ואם אמר לו שלום זה נפלא, ואפילו ראה בחלום זו ברכה, איך תדע? אולי כבר ראית, אולי שלום בשמחה לא עשית, אולי כבר עזרת לצדיק נסתר, אולי פגשת את אליהו כבר, תאמין שהשם איתך, צדיקים נסתרים מהלכים מסביבך, ואתה את עצמך לא מכיר, אם תעבוד גם אורך יאיר, אם תעמול עמלה של תורה, מתוך החושך יאיר אורה, תתפלל שיבוא גואל, שהשם יברך את עם ישראל, זה יקרה, תאמין בעצמך, תאמין שאתה נשמה יקרה שרוצה את השם יתברך ומצפה לאורו הזך והרך, הוא מאיר תמיד, רק בתורה ובתפילה תתמיד, ותראה תמיד הצלחה, בכל מעשיך תראה ברכה, השם איתך, קרוב אליך, זה האור של הנשמה שלך. השם אוהב אותי, מחיה אותי, מנשים אותי, השם אוהב אותי.